חודש שנקרא תמוז, זה זמני תשובה ממשמשים ובאים. זה הראשי תיבות של תמוז. זמני תשובה ממשמשים ובאים. איזה שנה עם ישראל עבר. איזה, אני אתמול בלילה נפגשתי עם גיסי, שהבן שלו נהרג באסון, באסון מירון. אני אומר לכם באמת, בהתחלה הוא מחזק את כולם, אבל עכשיו מתחילים להרגיש את החוסר, את הבית הריק, השם ישמור, בלי אותו ילד, את הפיג'מה, את הזה שלו, שאף בית לא ידעו, שאף אחד לא ידע. ואני רוצה להגיד לכם דבר אחד, דווקא להתחיל עם שאלה, לשתף אתכם. כתוב בגמרא במסכת קידושין, לעולם ימכור אדם את כל מה שיש לו וישיא ביתו לתלמיד חכם. תשמע הרב אבנר, שאלה. לעולם ימכור אדם את כל מה שיש לו וישיא ביתו לתלמיד חכם. נשאלת השאלה, הרי הגמרא אומרת במקום אחר, באושה התקינו, המבזבז אל יבזבז יותר מחומש. זאת אומרת, אומר לך, תשמע, אתה רוצה לעשות מצווה? זה דבר טוב, זה דבר חשוב, תוציא על מצוות, אבל תדע לך, האדם שמוציא על מצוות, יש רף מסוים, חומש, חומש זה 20%. ואבא אמר לי שבארצות הברית הוא מכיר הרבה אנשים שנותנים חומש. נותנים חומש, צדקה. עכשיו, כדאי לדעת, פעם הזכרנו את זה, מה שכותב מרן בהפקת אוכל, שעיקר הברכה עשר בשביל שתתעשר, זה לתת לא יותר ולא פחות. שאלו אותי שאלה, רגע, אם הוא נתן יותר, מה? נתן יותר, צדקה. נתן יותר זה לא המעשר, זה נהפך לצדקה. אדם נגיד מרוויח בחודש 10,000, הוא ייתן 2,000 שקל נגיד שזה חומש, בזה לפי מרן בהפקת אוכל הוא לא מתברך בעשר בשביל שתתעשר. העשר בשביל שתתעשר זה עשירית מדויק, לא פחות ולא יותר. אבל אם הוא נתן יותר, יגיד מה שאני נותן זה מדויק, מה שנתתי יותר זה ילך לצדקה, זה כבר צדקה זה משהו אחר, צדקה זה בלי גבולות, כמה שאתה נותן, אתה מתברך, אתה נותן, אבל זה לא קשור לעניין. אז אני שואל אתכם שאלה, אם כתוב בגמרא לעולם ימכור אדם את כל מה שיש לו, וישיא ביתו לתלמיד חכם, הרב בן גד זה נגד תקנת אושה בגמרא, תודה רבה משיח, השם ישמור. מה אפשר לשאול, מתוך זה גם עוד שאלה. מה השאלה? אתה הולך לעשות את כל הדברים שאתה, אתה מתחיל להיות עני מרור. אין לך מה לאכול, גם ככה על זה גם תוכל לשבת ללמוד תורה, כן? אתה אומר על האדם עצמו. כן, אז מה אתה עושה? אתה נותן למישהו אחר שהבת שלך תזכה. יפה מאוד, אני הכרתי יהודי עד היום, הוא גר עד היום, היום הוא גר בצפת, בקהילה של ברסלב, שהוא הגיע להרנוף לבית כנסת של אבא, הגבאי שלמה ססון, שהשם ישלח לו רפואה שלמה, אמר, פתיחת ההיכל, פתאום הוא צעק, 1627. קורה. אף אחד לא התחרה. אף אחד לא התחרה איתו, בסדר? עליית 823, לא יודע, היה לו כל מיני הגים, בסדר? שבת אחת, אתה אומר, זה נראה אורח. שבת שנייה אותו דבר, שבת שלישית אותו דבר, היה קונה מצוות. בסכומים, אני אומר לכם, סכומים, אם היה מישהו מתחרה... אתה היה משלם. אתה יודע מה, כן, הרב בינן, כן. יום אחד, בשבת אחד, אבא אמר לו, תקשיב, תבוא אליי לבית במוצאי שבת, אני רוצה לדבר איתך. אמר לו, תגיד לי, מה הסיפור? אני מבין כנראה שיש לך גימטריות ודברים, כנראה בטוח, אם אתה קונה מצוות, פתיחת האחד, באלף... 227, כנראה יש לך פה משהו, ודאי. הוא אומר, כן, לפי זה, בספירות, זה כך וכך. בסדר, יפה מאוד, יפה מאוד. אבל הוא אומר לו, תשמע, אבל אף אחד לא התחרה איתך. אם מישהו היה מתחרה איתך, אתה רוצה מאוד לקנות פתיחת האחד, אתה צודק, אבל... אם אמרו חי, 26, אתה פתאום קופץ לאלף? תגיד מאה. אבל בשביל הרב זה היה טוב. לא, ודאי, כן, אבל אבא רצה בשבילו. אז הוא אומר לאבא, תשמעו, בשביל זה אני אספר לכם. אני גיליתי את האמת. הוא היה קצין פה בצבא, ירד לארצות הברית, פתח שתי מפעלים, מפעל לדגים ומפעל לרהיטים. הוא אומר שרק מההובלות של המפעל של הרהיטים,
מיליונים, אומר, הוא הישראלי, אתה יודע, הוא היה חילוני, הישראלי, הוא אומר, היינו אומרים להם, רגע, זה הובלה מיוחדת, אתה רוצה לא, זה, והאמריקאים תמימים, והיו אומר, דוחפים, סכומים, עזועים, אומר, אני אומר לך, רק, רק מההובלות של המפעל, סכומים עזועים עשינו. ודרך גיס הוא הכיר איזה רב אחד, והרב הזה יחזיר אותו בתשובה, והוא אומר, אני הפקרתי מסעיות, 40, 50 אלף דולר, קחו, קחו, גיליתי את הקדוש ברוך הוא, גיליתי את הזה, גיליתי את זה, באורות, באורות גבוהים. אבא אמר לו, אליעזר, תרגיע מיד אבל מיד תרגיע. לא, רק תעצור אותי, אתה בא, אני באתי לקהילה שלך, אני לא אבוא להתפלל אצלכם. אתה בא להרגיע אותי, אתה שופך על המנוע מים. אבא אמר לו, תקשיב טוב, אני לא שופך מים, זה לטובתך. גילית את האמת, זה טוב. ברוך השם, זכית להכיר את בורא עולם, כאילו להסתופף, לחזור והכל וזה, אבל לאט לאט, שלמה. ואז אבא אמר לו, אני לא אשכח, אמר לו, מלאך, כתוב בסולם של יעקב, שמלאכי אלוקים עולים ויורדים. אז אבא שאל שאלה, אם למלאך יש כנפיים, למה לעלות? הוא טס, אף ללמעלה, ממריא למעלה ונוחת ללמטה. מה זה עולה ויורד? עולה ויורד, זה רק בשך בבן אדם. אמר, גם אם אתה בטוח שאתה מלאך, אתה מלאך, אתה מלאך, אבל תלך שלב אחרי שלב. היא חזרת בתשובה, יפה מאוד. עכשיו בוא תתחיל, איך אתה מתקרב, תלך לשיעורי תורה, תלמד תורה, אבל לא לקפוץ, אתה קופץ מדי, לא, אתה... האליעזר הזה, החי ורעי, האליעזר הזה גר בהר נוף, והיה ימים שלא היה לו מה לאכול. הוא הפקיר את כל הכסף שלו, נתן לכולם בארצות הברית, והשלב שלא היה לו מה לאכול. היו הקופה של הצדקה, התומכי תורה בהר נוף, היו תומכים בו באוכל. לא חוכמה לבוא להגיד, אני גיליתי, אני זה, אני זורק סכומים. נכון? אתה מתלהב עכשיו. אתה רואה, הבעלי תשובה זה יפה שמתלהבים, אנחנו נהנים מזה. אתה רואה אותו שהוא, התפילה הראשונה שלו, הוא קורא לך את כל העמידה. אם היעלה ויבוא, אפילו שזה לא ראש חודש, עם ההלכות, אם שכח יעלה ויבוא, חוזר, לא חוזר, אתה רואה אותו מרוב הדביקות, איך הוא חוזר על כל ההלכות שבתפילה. יפה מאוד. אדרבה, אדרבה, נוטל ידיים 10 פעמים, זה דבר טוב. אבל, שווה ישווה, לאט, לאט, תעלה שלב אחרי שלב. אז גם אותו דבר, חז"ל מלמדים אותנו. לעולם, פה רואים, לעולם ימכור. זה מה ששואל הרב כהן. לעולם ימכור אדם את כל מה שיש לו, וישים ביתו לתלמיד חכם. זה נגד תקנת אושה. אושה התקינו המבזבז, אל יבזבז יותר מחומש. אתה עושה צדקות, מצוות, זה טוב, אבל עד חומש, אל תקפוץ מדי. כתוב בגמרא, במסכת שבת, לעולם, איפה מצאנו את הביטוי, לעולם ימכור אדם את כל מה שיש לו? לעולם ימכור אדם את כל מה שיש לו ויקנה מנעלים לרגליו. למה ימכור את כל מה שיש לו ויקנה מנעלים? אז בזמנם היו הולכים הרבה יחפים, ושם יכול להיות נחשים, עקרבים, יכול להיות איזה מסמר חלוד שהוא ידרוך עליו, ויהיה לו אינפקציה, ויהיה לו מוגלה, וזה מסוכן. אז אמרו לו, תקשיב, זה סכנת נפשות. סכנת נפשות? תמכור את כל מה שיש לך בשביל פיקוח נפש, בשביל שיקנה מנהלים לרגליו. הסביר מורבי, אותו דבר גם כאן. אם אדם מסיב איתו לעם הארץ, כתוב בגמרא, ככופתה ומניחה לפני הרי. פה זה פיקוח נפש. לכן אומרים לבן אדם, תשמע, תמכור את כל מה שיש לך, כי זה סכנת נפשות, ותקנה מנעלים, ותיקח תלמיד חכם. כי אם לא תיקח תלמיד חכם, אם לא תיקח מישהו בעל צורה, בעל מידות טובות, זה מסוכן בשביל הבת שלך. לכן כמה חשוב המידות, ועל זה אנחנו מדברים על הפרשה שלנו. אני אומר לכם, אחיי ורעיי, עיקר הפרשה פה כתוב, רש"י מביאו בני, כתוב פרשה זו נדרשת יפה. למה פרשה? רש"י פה פתאום נותן לנו ציון. כי זה מסוכן. אם זה מסוכן בנעליים, אתה רואה, אתה מבין בנעליים שמוכרים את הכל בשביל לקנות נעליים, אז גם פה תבין, אם זה אדם שאין לו מידות, אין לו עירת שמיים, זה, אתה שם את הבת שלך לפני הרי, כופתה ומניחה לפני הרי, זה מסוכן.
אז אם זה ברגע זה מסוכן, מגיע לבעל מידות, תמכור את הכל, רק תיקח מידות. רק תיקח אחד עם יראת שמיים. זה, לכן זה חשוב. לכן אם אתה לא עושה את זה, כמו שאתה מבין בנעליים, שאם אתה לא עושה את זה, זה מסוכן, אפשר להיכנס איזה קורץ, אפשר להקץ מאיזה נחש. אז גם פה אפשר להקץ מאותו אחד שהוא ככופתה ומניחה לפני הרי. אחי וראי, אני רוצה להגיד לכם, כתוב שבני קורח לא מתו. עד היום, כותב, ראיתי ספר ילקוט הראובני, אחד מהראשונים, הוא כותב שהם הצאצאים של דתן ואבירם. יש עד היום אנשים מהגלגול, מהגלגולים שלהם, שהם תמיד, תראו, דיברנו על זה המון, יש אנשים שבטבע שלהם, וגדלו בבית הזה, שתראו אותם תמיד יחפשו לריב, תמיד יחפשו איך לעשות. ואותם אנשים האלה שאתם נתקלים בהם, שכנים, פתאום מגיע לחתימה, אתה בכלל, הייתי גר בצבי ארץ, אתם יודעים מה זה צבי ארץ? זה מדרגות, מדרגות וכניסות, כניסות, בנו את זה לעולים. הוא בכלל נמצא בקומה האחרונה, וזה בכלל נמצא בקומה, במדורג, בכניסה הראשונה. מה מפריע לך לחתום לו שהוא למעלה למעלה מסכן, עולה איזה 80 מדרגות רק להגיע לכניסה, ועוד 60 מדרגות, 70 מדרגות רק להגיע לבית שלו. נזכה קרוב לקדוש ברוך הוא, כמה עולה, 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 עולה. תחתום לו, מה זה מפריע לך? לא, לא מוכן לחתום. למה? קודם כל להגיד לא. אחר כך אני אראה אם אתה תחתום לי גם שאני ארצה, אם אתה זה, באלף ואחת תנאים, מחתים אותו על טאבו, על וואי, וואי, איזה רשימה. זה נקרא... אשכנזי או ספרדי? לצערנו. זה גם וגם, זה גם וגם. צערנו, אני אומר לך, אתה רואה שזה בלי עדות, בלי זה. אתה יודע, בוא, רבנו, אני רוצה להגיד לך משהו. אשכנזי הם לא צורים את ספרדים, אני אגיד לך את האמת. אני אומר לך, זה לא משנה, בוא תשמע, רבנו, הרב היקר, תשמע משהו צדיק. לעשות שבע ברכות לבת שלך, בעזרת השם, רק שמחות, אדם עושה שבע ברכות לבת שלו, מביא איזה נגן, מביא איזה זמר, השמחה גדולה, שרים עד שעה 12:30 בלילה. מזמינים לך משטרה, ולפעמים בצדק, אומר, אני כל כך מנסה להשקיף את הילדים, בשעה 6, 7, 8, ופתאום אתה בא לפה עם איזה חפלה עם עוד, ועושים פה שמח. אבל זה לא כל יום הרע, זה פעם בכמה זמן, צריך לבשש, מה קרה? שמעת? אני שואל אתכם עכשיו שאלה. אתה עושה שבע ברכות לבן או לבת שלך עד השעות... מה, זה דבר ידוע. מאוחר. האם צריך להזמין משטרה? מי צודק פה? האם זה שהשכיב את הילד, וכל כך לא, הילד הזה, עכשיו למחורת, הילד הזה יקום עייף תאבן, והוא לא יקשיב הרב. בכיתה, הוא לא יקשיב בכיתה, המלמד יצעק עליו, יצעק עליו, יוציא אותו מהכיתה, יוציא אותו מהכיתה, אתם יודעים, הילד מחוץ לכיתה עושה שטויות, יעשה שטויות, עוד הפעם יגידו לו, לא לבוא יומיים שלוש, לא יבוא יומיים שלוש, לאט לאט עד שהמנהל יגיד, אדוני היקר, קח את הילד שלך, הוא יעבור למסגרת אחרת, ממסגרת למסגרת, בסוף הילד, בגללך, שאתה הבאת נגן בשביל הבן או הבת שלך, הוא בסוף יצא חלילה לתרבות רע. ואני אומר לכם, זה הצעד של למה להזמין משטרה. תזמין משטרה. עד כדי כך של יום אחד. יפה, מה אני רוצה להגיד לך מה שכבודו אומר. אם זה נשאל את השכן שיזמין משטרה, וזה מה שאמר הרב שטיימן, אם זה היה הבן שלך, חתן, אם זאת הייתה הבת שלך קלה ש-35 שנה חיכית שיבוא בחור, בחור ויבקש את הידיים שלה, כמו שנקרא בלשון שלנו, לא היית עושה שמחה שברוך השם, הנה זכינו שהבת התארסה, הבת התחתנה, שבע ברכות, היית עושה או לא היית עושה? לא הייתי עושה. אז אני אומר לכם, אותו שכן שמתקשר צריך לחשוב, אתה מתקשר, למה אתה מתקשר? כי כואב לך שיש לא עלינו צרה לשני, ואני ראיתי את זה עם גיסי שהבן שלו נהרג במירון. הוא ניסה להרחיב מסכן הזה, כמה חדרים יש לו בבני ברק? 2.5 חדרים, כולה ביקש עוד 24 מטר, בבקשה, כולה בני תורה. איזה התנגדויות. רק הבן שלו נהרג, פתאום, הרב לוי, הרב לוי היקר, תבוא! נחתום לך, מה קרה? מה קרה? כי פתאום קרה לו אסון, אז אני מרגיש, עכשיו הוא נחות ממני, אבל שיש שמחה, בוא נראה אותך גבר בא וניגש ונותן לו איזה מגש פירות, נותן לו איזה אוגה לכבוד השמחה שלו, אבל שיש אבלות,
לצערנו, אני לא רוצה לקטרג, אני לא רוצה... אבל אתם יודעים מה ההבדל? שיש אבלות הוא נחות ממני, אז אני בא ואני... אבל אם יש שמחה, פתאום הוא מרגיש, למה מי אתה שאתה? למה מי אתה? אני פונה מהזמן שלנו, ואני לא רציתי לדבר על זה, אבל לפעמים זה צועק, זה צועק. כואב לך הלב, פתאום שיש צרה, כולה מוגות, דברים. שיש שמחה, נראה אותך בא, ואומר לו, תגיד לי, קיבלת אישורים מהעירייה להרחיב? מברוק! כמה כסף אתה צריך? אולי אני ארגן לך הלוואה, אולי אני אנסה לעזור. זה אדם ניכר, זה אדם ניכר כמה אתה בא בשביל השמחה של השני מסכן הזה, יש לו 42 מטר מרובע, זה מצחיק. באים, עושים עליו פוזות, לא, מה פתאום תבנה, מה פתאום אתה תסתיר לי את השמש, את הירח, את הכוכבים, איזה שמש, איזה ירח מסכן הזה, כולה בדירה, בשביל מי הוא מרחיב? יש כאלה אומרים לך, לא, אם זה להרחבה בשביל יחידת דיור, מה פתאום? רגע, למה זה בסדר? תן לו לבריאות, אברך שירוויח עוד כמה גרושים מה... לא, לא, אם זה יחידת דיור, לא מוכן. זה עין צרה, חי וראי, זה עין צרה. בוא, אני רוצה להגיד לך, עד עכשיו קטרגנו, עכשיו אני רוצה להגיד לכם דברים, בואו תראו מה זה אנשים מיוחדים. בואו תשמע, הרב בן גד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אתה רוצה לראות מה זה עין טובה? בוא תראה מה זה עין טובה. הגאון הגדול הרב מרדכי אליהו, צדיק, בוא תשמע. הרב מרדכי אליהו הלך לבקר בגבעת שאול חולה שלא התבשר בבשורות טובות בגלל הבדיקות. הגיע, אז הוא היה רב ראשי, טרח, עלה, בלי מעליד. כמה קומות? אשתו של החולה פתחה, כל כך שמחה, הכל תודה, הרב הראשי בא לבקר אותו. תודה, תודה, תודה הרב. הרב בא ומחסק אותו ומדבר איתו. תוך כדי שהרב מדבר איתו, ניגש הילד שלהם, ילד קטן, בגיל 5. אמרו לו הרב, היום עשינו בכיתה ציור. עשיתי מטוס מאוד יפה. רוצה לראות, מראה לו את הציור של המטוס. הרב אומר לו, וואי, איזה מטוס יפה. בצחוק אמרו לו, אתה מוכן לתת לי את זה? הילד חושב, בסוף הילד אומר, אם באת אלינו, רב ראשי, כן, הרב ייקח את זה, אני נותן לך את זה. טוב, היה שמחה גדולה, הרב בירך, הרב חיזק, הלך לביתו, מגיע לבית כבוד הרב, מתקלח, מתארגן, לובש פיג'מה, פתאום אומר לאשתו, אוי ואבוי, שכחתי משהו, אני חייב ללכת לאותו בן אדם. כלומר, הוא אומר, שכחתי את הציור של הילד. עכשיו הילד יגיד, הוא כנראה, זה לא, זה שטויות, תשאיר את זה. הרב הוריד את הפיג'מה, תשמעו, מספר, סיפור אמיתי שהבן שלו, הרב יוסף סיפר, הוריד את הפיג'מה, חזר, לבש בגדים, שם עתה על עצמו את הגלימה, הלך עוד הפעם, אמר לרב זעפרני, מיד תבוא איתי, הולכים לאותו אחד, ירד שתי רחובות עם האוטו וזה, נסו, הרב עולה דופק, האישה פותחת, מה הרב? כאילו, שלום כבוד הרב, מה? הוא אומר, שכחתי את הציור של המטוס. זה נקרא עין טובה, זה רואים אדם שחושב בגדול. זה נקרא אדם שאכפת לו עם לב אדיר, אדיר. ולא לחינם, היה שבוע שעבר ההזכרה שלו. סיפרו שם פולארד, יונתן פולארד מספר, שלא פעם הרב הגיע אליו, ולא כולם שאלו, מה הרב עושה בכלא שם, בארצות הברית? למה הגיע? אתם יודעים מה היה הסיבה שיונתן אמר לו? יונתן פורר אמר לו, תקשיב, אני נמצא במקום שהוא היה הכי בטוח בעולם מבחינת כלא, והיה שם הרבה מוסלמים, שבפעם הראשונה שהרב מרדכי, הוא קיבל מכות מהם, בפעם הראשונה שראו את הרב מרדכי עם הגלימה מגיע, אמרו, רגע, זה יעני אבו אנטר, יעני אחד, זה אחד, זה נחשב, שאלו אותו, הוא יהודי או מוסלמי? אמר, לא רוצה להגיד, זה אחד גדול מאוד. אותו ראש מאפיה שם בתור הכלא הבין שלהבדיל, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אולי הוא מוסלמי קאדי גדול של, שלנו, חסר למי שיגע בו. אמר אותו אחד בזה. ומהפעם הראשונה שהרב מרדכי אליהו הגיע לכלא אצל יונתן פולארד, אף אחד לא נגע בו. כי פחדו, לא ידעו, זה יהודי, לא יהודי. אחד מהם אמר, נראה לי שזה לא יהודי, זה משלנו, מוסלמי משלנו.
חסר לכם, והרב היה מגיע לשם, והרבה פעמים היה זורק מילים בערבית, בגלל שיונתן אמר לו, שלעבדי לעבדי לרב, חושבים שאתה יודע, אתה מגן עליי. והרב למד כמה מילים בערבית להגיד להם, דירבאלק. אתה דירבאלק. תראה מה זה. זה היה מגיע תורח בשביל שישמרו עליו. אמר, הוא בא לשמור עלינו, הוא עשה דברים בשביל עם ישראל. עשה דברים גדולים. נתפס, אבל מה לזה? אבל עשה דברים גדולים. אתה יכול, זה נקרא עין טובה. זה נקרא אחד שאכפת לו מעם ישראל. זה אחד שאכפת לו מהשני. ותשמעו, יש בקנדה עיר. העיר הזאת נקראת ונקוברד. שמעתם על המקום הזה? ונקוברד. תשמעו, יש שם ראש ישיבה אחד. ראש ישיבה פישר, הרב פישר, דוד פישר, ראש ישיבה חשוב מאוד. הוא סיפר לאחד מהאברכים אצלנו שהגיע משם, מקנדה. אתה יודע, ראית את הרב הזה? אתה יודע מה היה הסיפור איתו בצעירותו? הוא אומר לו, מה היה הסיפור? הוא אומר, יום אחד, שבת, באמצע שבת, הבחור הזה נשבר, גנב לראש ישיבה את הרכב, ונסע לראות סרט. שבת, גניבה, נוסע בחור ישיבה, לראות סרט בקולנוע בשבת. אחד הבחורים בא, אמר לראש ישיבה, אתה יודע, זה פלוני גנב לך את האוטו, הוא נסע לסרט, הוא אמר לי, אם אני רוצה לבוא איתו, הוא אומר, מה פתאום, שבת, שבת, מה פתאום? הראש ישיבה אמר, תודה על הידיעה, שם את החליפה, הלך שעה ו-20 ברגל לאותו סינמה הזה, כן, קולנוע, בא, ישב ליד אותו בחור. הבחור אחרי כמה דקות, הוא מסתכל, רואה זה הראש שיבה. אומר לו, הרב, הרב, מה קורה פה? הוא שום דבר, רק דבר אחד רציתי להגיד לך. הפופקורן שיש פה, הפופקורן, תדע לך שזה ספק טרפה. כי הסירים שבישלו אותם, את הפופקורן והשמן, אני לא מציע לך לקנות, אל תיקח, אל תאכל את הפופקורן. אומר לו, הרב רציני. הרב רציני, אתה רציני? הוא אומר לו, כן, אמרנו, אני חוזר עכשיו איתך. חזר איתו ברגל שעה ו-20, וכל הדרך הרב דיבר איתו. אמר לו, מה לך? מה קרה? בוא תגיד לי, מה המשבר שהיה לך? דיבר איתו, חיזק איתו, זה נקרא עם טובה. זה נקרא להסתכל על הדבר היפה. אני סיפרתי לכם כמה פעמים, אפילו אני אחזור עוד פעם אחת. אולי יש פה אחד שישמע את זה. יש בישיבת חברון, תשמע, אתה נראה לי לא שמעת איזה צדיק, בישיבת חברון, יש שם משגיח מבוגר מאוד, עליו השלום, הוא נפטר, בתקופה של אחי מאיר, קראו לו רב עיר שפלה, רב עיר שפלה, זה היה משגיח מיוחד, היה מגיע, לא מהיר לאף אחד כלום, היה מגיע, מסדר את הספרים, אומר, אתם שמים את זה בקצה של הסטנדר, ספר שיפול, זה קדוש. ספר שיפול, זה כמו, הוא היה אומר להם, זה כמו כלי סוחית. זה כמו, עכשיו יש לך כלי קריסטל. למה אתם שמים את זה על הקצה? שים אותו מסודר שלא ייפול. זה נופל, זה נקרע, ואחרי זה צריך לשים את זה בגניזה. חבל! ככה היה אומר להם, במתיקות. ליל שבת אחד, כך אחי מספר, ישבו מספר בחורים לפצח גרעינים, ליל שבת, שעה מאוחרת. דיברו בלימוד, אמרו איזה רבורטים על הפרשה, פיצחו גרעינים בבית מדרש, איפה שהסטנדרים של הרבנים, לא פחות ולא יותר, שמים את, את הקליפות בתוך אחד הסטנדרים. במקרה זה היה בסטנדר של המשגיח. המשגיח, רבי רשפלה, מעולם לא הגיע בליל שבת לישיבה. הוא היה גר ליד הישיבה, היה מגיע רק בבוקר. והנה, 1:30, מי נכנס לבית מדרש? המשגיח. המשגיח, היו באלם. מיד הבחורים ככה קפצו מהמקומות, אפילו לא הספיקו לנקות את הקליפות של הגרעינים, וירדו, ואז הבחור שואל, הרב ראה אותנו או לא ראה אותנו? ראה או לא ראה? אז אמרו לו, מחר, שתבוא להגיד לו גוד שבס, שבת שלום, אם הוא יגיד לך משהו, תדע, שראה, אם לא יגיד, תדע לך, הוא גם בוגר. גיל זקן, כנראה לא רע, אמר רעיון. באמת, הבחורים האלה שהיו עד שעה מאוחרת, ניגשים אליו ואומרים לו, הרב, גוד שבס, גוד שבס. לא רע, לא אמר כלום.
ברוך השם, לא תפס אותנו. עבר 3 שנים. הבחור הזה ששם את הקליפות ניגש אליו להגיד לו שמגיע לו מזל טוב, בשעה טובה הוא זכה לעשות וורט עם אשתו, הקלה המעוללה, ואז המשגיח מתעניין איתו כמה דקות טובות. מי זה הקלה? מי זה ההורים שלה? זה משפחת זה וזה, קשורים לזה וזה, אומר לו ככה, ככה, מתעניין איתו כמה דקות טובות. ואז בסוף הוא אומר, אני רוצה ללמד אותך לחיים 3 מתנות. דבר ראשון, אל תשים במגירה לרעייתך קליפות של גרעינים. היא לא אוהבת את זה. אישה לא אוהבת ששמים לה במגירה קליפות של גרעינים. הבחור היה באלם 3 שנים, והרב לא אמר מילה. לא אמר לו מילה. ואז הוא תוך כדי שהוא באלם, הוא אומר לו, כלל שני. הרבה פעמים אתה רוצה להעיר לה משהו, תגיד לה, אבל בצורה יפה, בצורה טובה, תשב איתה על כוס קפה ועל גלידה, תשב איתה ואז תעיר לה, לא באותו, זה תבוא ותגיד לה דברים קשים. וגם כשאתה מחליט להגיד כבר דברים קשים, תמתין אפילו 3 שנים. אתה רוצה להגיד, תתאפק. כי הרבה פעמים אתה הולך לישון ואתה אומר, אדוב, זה לא כזה נורא. אולי עדיף לא להגיד. ואני אומר לכם, אישה שאתה אומר לה דבר, היא יכולה לזכור את זה 20 ו-30 שנה. אני יכול להעיד על עצמי. פעם אחת אמרתי לאשתי איזה מילה, לא חלילה כללה. מילה, משהו שקשור לקניות. היא אומרת לי, אתה זוכר? אנחנו, יש לנו היום, 23 שנה לנישואים, היום. היא אומרת לי, אתה זוכר איך זרקת, איך אמרת לי? אני אומר, ריבונו של עולם, איך, מה, נכון, אבל מה, לא נמחק? אישה עשויה ממה? מעצם. כן, אבל מאיך, אדם בנוי ממה? מחול, מאפר, מאפר, אדם מלשון אדמה. האדמה, זרקו לו משפט, אתה מעביר את היד על החול, על האדמה, זה נמחק, אתה מוחק. אבל כשאתה חורט על עצם, אתה כותב איזה משפט על עצם, זה לא יוצא, זה נחקק. אתם יודעים, יש ביורה דעה, בהלכות שחיטה, כותב החכם צבי. היה אחד מהגדולי ישראל, כותב החכם צבי, מעשה שהיה ששחטנו תרנגולת, שחטו תרנגולת, שחיה, נושמת, בועטת, ולא מצאו את הלב שלה, לא מוצאים לב של התרנגולת. ואז התעוררה שאלה, אולי זה טרפה, אם אין לה לב. אומר, עמדנו פה, אף בעל חי לא הגיע לאכול את הלב הזה. שומע הרב אבנר, איפה הלב? איפה הלב של התרנגולת? האם זה טרפה? מצד שני, איך היא חיה? היא חיה פה, אפשר לחיות בלי לב? אז אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. לב, אני יודע מקרוב משפחה, אחיין, שיש לו לב בצד ימין. יש כזה דבר. ומקבלים מביטוח לאומי, זה נפקמינה, איפה לשים את התפילין. מבחינת הביטוח לאומי, זה נקרא 100% נכות. הוא בריא, שלם, התחתן גם, שעה טובה. לא, אני רואה שיש שום בעיה. אבל ביטוח לאומי מכירים בזה בתור השם ישמור. לא יודעים, הם לא יודעים איך לאכול, איך וכמה אנשים. השאלה, איפה יניח תפילין וכו', זה עוד עניין. אבל ברמת הרעיון לא שייך לחיות בלי לב. כותב החכם צבי, ביורה דעה, בסימן י"ט, סעיף ד', לא יכול להיות בריאה בעולם שחיה בלי לב. לא יכול להיות בריאה. אז מה עם התרנגולת הזאת? אנחנו לא יודעים. כותבים הנושא כלים. יכול להיות, ודאי שצריך להיות לב. השאלה איזה לב יש, ואני אסביר את עצמי. יש איזה נהג מונית שנסע איתו אחד שהגיע מארצות הברית ונפל לו ארנק בתוך המונית והיה שם הרבה יורו, אירו, יורו, איך זה נקרא, הרבה דולרים והרבה כספים והרבה צ'קים. היה ארנק מפוצץ. הוא התקשר לחברת מוניות, המעבד, וביקש נהג שנסע נסיעה מהטרמינל, משדה התעופה לבית וגן, בבקשה. אמרו לו, כן, זה פלוני, הוצאנו שם מונית לשדה תעופה, קח את המספר שלו, תדבר איתו.
מתקשר לנהג מונית, אומר לו, תקשיב טוב, אחי, נפל לי אצלך במונית ארנק עם הרבה כסף, הרבה צ'קים. ראית? אומר הנהג מונית, לא. לא מצאת, אני מבקש, אם תמצא, תעשה לי טובה, בבקשה. זה הטלפון שלי, זה מאוד חשוב לי, אם תמצא, אולי שתנקה את האוטו, אולי שתעשה משהו, אני ממש מבקש, אם תמצא, תתקשר אליי. ודבר שני, אם אותו נוסע יחזור בתשובה, תשמעו מה אומר לו, אם אותו נוסע יחזור בתשובה, והוא יפנה אליך, אם אתה מכיר למי עבד הארנק, בבקשה, תחזור אליי, כי זה מאוד יקר לי. עבר מוריי ורבותיי, עברו שנתיים. מתקשר אליו הנהג מונית. אומר לו, תקשיב טוב, שנתיים אני מתחבט עם עצמי, עם המשפט שאמרת לי, אם הנהג מונית יעשה תשובה. אני לא דתי, אבל חשבתי על זה, מה זה תשובה? אני לקחתי פה כסף וכסף גדול. תעשה לי טובה, אני ממש מבקש. אני רוצה להחזיר לך את הכסף. אין לי את הכסף. אין לי את הכסף להחזיר לך. יזבזבז. אבל תעשה טובה, תפרוס לי את זה. זה נקרא אדם עם לב שנפל לו אחרי שנתיים האסימון שהוא רוצה להחזיר. הוא רוצה להחזיר, רוצה לעשות תשובה, ורק הוא מבקש שיפרסו לו את התשלומים. זה מה שכותבים הנושא כלים, שם ביורי דעה יוטט דלת, תזכרו את זה, יורי דעה דלת, תסתכל שם למטה, מביאים את החכם צבי ואחרים, יש לב לפעמים, השאלה איזה לב יש, יש לב הרבה פעמים רחום, חנון, שהוא פתוח, הוא רוצה לשמוע, הוא רוצה לתת לך, וזה אחד מהדברים שמלמדים אותנו, אין כזה בריאה בלי לב, אין כזה דבר אדם שהוא חי פה אצלנו בעולם הזה ואין לו לב, כל אחד יש לו לב. אז צריך, אז אנחנו צריכים להתפלל, ואז אנחנו מתפללים לעשות תשובה, זה תשובה. והקדוש ברוך הוא, כי הרי כל המושג של תשובה, הרב משיח, כל המושג של תשובה, כותב הרמה מפנו, זה לא נתפס בהיגיון. לא נתפס בהיגיון, איך יכול להיות שאדם חתך, הרס, הרג, שבר, בא, עושה, חטאתי, עביתי, פשעתי, נמחק? איזה מין דבר זה? אז יש שלוש כללים, עד שיעיד עליו ידי התעלומות, שלא יחזור לזה. יש כמה תשובות, יש כמה דרכים לתשובה. הרב שלום שבדרון פעם אמר שהיה איזה אוטובוס ליד ישיבת מיר ועם שתי שוטרים ליד האוטובוס וביקשו מהבחורים, ישיבת מיר זה קרוב ל-2,000 אברכים, בן פורת יוסף, אגב מי שנכנס למקום עצמו לא מאמין איך יכול להיות שלומדים, יש שם שטחים, אבל ביחס לתלמידים, לאברכים שנמצאים שם, איך יכול להיות? איך אתם יושבים כזה כמות ולא רבים? הלו, זוז קצת, זה לא נתפס בשכל, איך יכולים לשבת שם כזאת ציבור, כזה כמות בן פורת יוסף, ואין מריבות ביניהם, אחד השני, זוז קצת דוחף, אומר, יש קמפוסים ש... כמויות של שטחים, ואתה רואה שאין להם עדיין מקום ומתלוננים, וזה מה שכתוב בגמרא, בתקופת רבי יהודה בר אלי, 6 אנשים היו מתכסים בתלית אחת, אז היה להם בגדים, זה היה, התלית היה להם בד אחד, ו6 היו הולכים למכולת, היו צריכים ללכת עם אותו תלית, איך עושים, איך זה לא מושך, והוא לא מושך, ורואים שיש אהבה ורצון, אני רוצה שאתה תהיה מכוסה, אז אני נותן לך, אם אני רוצה שאתה, הוא רוצה שאני אהיה מכוסה, אז הוא נותן לי, כל אחד זה שיש אהבה. אבל אם, כותבת הגמרא, אבל אם יש אפילו 2, וכל אחד מושך, בסוף קר ואין לאף אחד צמיחה, כי כל אחד מושך לשני. אז אומר רב שלום שבדרון, שהיו שם איזה 2 שוטרים, וביקשו מהאברכים שיורדים, אכפת לכם להיכנס לאוטו, אנחנו רוצים לעשות פה איזה מבדק לאוטובוס? ובשביל מה? מה אכפת לכם? כנסו, לא נוסעים לשום מקום, רק עושים לבדוק כמה נכנסים באוטובוס. אוטובוס סטנדרטי זה 54 נוסעים. הגיעו, 56, הגיעו ל-62, 65 איש באוטובוס. טוב, אומרים תודה רבה, תרדו, רצינו לעשות איזה מבדק. אחד הבחורים שואל, מה, לא, יש פה איזה משפט, בית משפט שלח אותנו. תפסו נהג,
שבאוטובוס שלו היה 89 נוסעים, שהאוטובוס עצמו מכיל 56, 54, אז הנהג טוען לטענתו, לא שייך טכנית להכניס פה 89 אנשים. תבדקו את זה, אומר בבית משפט, זה, השוטר הזה משקר. בית משפט אמר, אתה יודע מה? בוא נבדוק כמה אפשר להכניס, להעמיס. עד כמה אפשר להעמיס, בדקנו, אי אפשר לדחוף יותר מ-65 איש. בית משפט פסק לטובת אותו אחד שקיבל את הדוח. לא יכול להיות, 89 להכניס באוטובוס, לא, לא יכול להיות. יוצא השוטר שבאו והביאו אותו, עם הנהג מהבית משפט, ואומר לו, תגיד, אתה מדחילה, היה פה, היה 89, אני ספרתי איתך. נכון, אבל זיקו אותך, אבל לא היה 89. אומר לו, תקשיב טוב, שאתם לקחתם מבדק, אנשים מהצד, אומר לו, בוא, כנס לאוטובוס, אני רוצה לבדוק כמה נכנסים. באמת, אבל פה זה היה משפחה, שהיה חשוב להם להגיע לאותו יעד, כולם ביחד. אז הם מצטופפים ונלחצים, וגם אם לא נוח, אחד עושה לשני מקום. היה באמת 89. לא, אבל שאתה מביא בן אדם רגיל, יושב פה, צ'ף פה, עוד אחד, ואומר, הלו, מה אתה רוצה באמצע היום? עכשיו אני אצא מהר לבית. מה, עכשיו אתה עושה לי מבדק של בית משפט? אז באים כולם קצרי רוח, רוצים יאללה רק לצאת. אותו דבר תדעו לכם, שזה הבת שלך, וזה מה שהתחלנו. זה הקרוב משפחה, זה הבן שלך. אז נכון, יש לפעמים, זה מה שדיברנו, יש לפעמים רעש. אתה אומר, תשמע, זה שמחה שלי, בוא, תן. אדם צריך לחשוב, אולי זה השמחה שלו, אולי זה, בוא, נכון, זה קצת אולי מפריע. אני תמיד נותן את הדוגמה שאנחנו רואים אצלנו בבית דין. בבית דין אדם הלך וסגר מרפסת, בא השכן ובצדק ואומר, תקשיב טוב, הוא תולה כביסה, ברגע שהוא סגר את המרפסת, אני שומע טק, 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 את המים שנוזלים מהכביסה. וזה מעצבן, ולפעמים זה צהריים, לפעמים זה לילה, צודק או לא צודק? צודק. ברגע שאתה סגר את המרפסת, לבריאות, אבל הטפטופים של הכביסה, של זה שמעליך, מפריעים לי החלון שינה שלי ליד, ליד הדד, מפריע, אני שומע טק, טק, וזה מעצבן. זה גם לפעמים לא אחי, טק, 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 פתאום יש כביסה יותר חדקה, זה מעצבן. הוא לא צודק, אני אגיד לכם למה. למה בגשם, שיורד גשם, הוא יושן, ולפעמים יש כאלה שאוהבים לשמוע, אתם יודעים מה אתם... וואלה, עכשיו איזה גשם בחוץ, ושומעים לפעמים ברד, טק, טק, ברד, אתה יודע מה זה ברד, לפעמים ברד יותר חזק. למה שם הוא יושן ונכנס מתחת לפוך, ואפילו נהנה? למה פה הכביסה? זה מפריע לו. למה זה מהשמיים? כל זה מהשמיים? בחורף אתה מוכן לדבר הזה, בקיץ אתה לא מוכן לדבר הזה. זה בדיוק הנקודה, שזה שכן שעוד הלך ולקח על חשבוני כביכול, חושב זה על חשבונו, את הסגירה, והוא הרוויח עוד חדר, ככה איך אומרים, עוד חדר מפנלית, עוד חדר מאלומיניום, ששם הוא יכול להשכיב. למה? למה? אבל שזה גשם, זה גשם. צריך את הגשם, מה, בלי גשמים אפשר להתקיים? זה הרבה פעמים אנחנו, אני מדבר לעצמי, אנחנו נגועים, אנחנו הרבה פעמים לא אובייקטיביים, אנחנו הרבה, אתם יודעים, פעם מורבי אמר מה שכותב רב צדוק הכהן מלובלין, כותב רב צדוק מלובלין שהזהב הלך ברחוב, בשוק של הנפחים, ושומע איך שאותו נפח עם הפטי שלו דופק בפח, איזה רעש הפח עושה, איזה רעש, נכון? טח, טח, רעש עצום. ואז הפח צועק, תגיד לי, למה אתה כל כך צועק שאני, האומן, גם עליי דופק עם הפטיש, ואני הזהב לא צועק כאלה צרחות כמו שאתה הפח צועק? למה? זה מה שהוא אמר. אומר רב צדוק הכהן מלובלין, הפטיש ממה הוא עשוי? מברזל. שהוא דופק על הפח, זה אח שלו. אח שלי דופק בי. אתה יודע איך זה קשה? אבל אתה זהב, וזה פטיש מברזל, אתם שתי דברים שונים. שתי דברים שונים זה שקט, זה לא... אבל שאח שלך דופק על אח שלך, זה הפח מקבל מכות מהברזל, מאותו פטיש, זה יותר קשה.
אחיי ורעיי, אני אומר לכם, יום יום אנחנו רואים בבדן. אחים שמקבלים ירושה, יש כאן ברמות דירה 28 שנה, בלי שכירות. לא חבל? שואל אתכם, לא חבל? יש פה דירה. זאת אומרת שהדירה סגורה, נעולה, משלמים עליה ארנונה, משלמים עליה, יורד להם ארנונה. ואף אחד לא גר שם, אחי ורעי. זה קשה, זה כואב. זה כואב. למה? למה זה ככה? למה זה ככה? זה קשה להגיד. עכשיו, אם תגידו שזה מדובר אולי באנשים חסרי תרבות, אולי באנשים פחות זה, זה קורה לפעמים, אפילו עוד מעט, אני אגיד לכם, יש לנו דקה, שתיים, הרב משיח, דקה אחת, אני אגיד לכם. מאידך, אני חייב לספר לכם. אולי אמרתי, הזכרתי את זה פה. יש משפחה, אחד מהאבחים שלנו, משפחת ביטון שגרים בגן יבנה. האבא היה מרוקאי מבוגר, שאתם יודעים, לפעמים הכדורים והתרופות מכבידים לקצה רוח, ויש לו בן ובת, לא עליכם, שהתגרשו ובאו לגור איתו בבית, בווילה, בגן יבנה. כנראה הצבנו אותו במהלך החיים, את האבא הזה, הוא הלך לאותו עורך דין שהוא עשה אצלו צוואה, עשה צוואה מסודרת, לחלק את הכל ליורשים, בנות, בנים, כל השש ילדים יש לו מתוכם, זה הבן והבת הזה. אגב, כדאי, אני אומר במאמר המוסגר, על פי ההלכה, מי שלא עושה צבא, אני אומר, הרב שטיינמן עשה צבא בגיל 40, מי שלא עושה צבא, אחרי 120, מהתורה, בנות לא יורשות, ולא תיתן לבת, יהיה מחלוקות, יהיה מריבות. לכן מה עושים? כותבים מתנה מחיים, זה מתנה מחיים, שהבת מקבלת, ואז לקיים מצוות ירושה מהתורה, נותנים לבן, נגיד, לבנים עוד $1,000, שזה יהיה כאילו מהתורה, מצוות שדווקא לבנים מהתורה. אם לא עשו, אם לא עשו, צריך שהבנים ימחלו לבנות. אבל הבנים וזה לא פשוט, לפעמים הוא אומר, צדיק אתם אוכלים, אוכלים. זה לא פשוט, תבוא, אני מזמין אותך לתחכימוני 2, קומה שנייה, תבוא, תשמע כמה אנשים על שקל לא מבטרים, לצערנו. ואם זה אח שלו, עוד יותר גרוע. אח שלי ואיזה מחלוקות, איזה מילה, עזוב, עזוב, לא, לא, לא ניכנס. אצלנו 7 בנות, זאת אומרת, זה אשתי, 7 בנות ו4 בנים, לא היה צבא, לא כלום, חילקו... אשריכם, זה אשריהם, זה רק שתדע, הרב בן גד, תדע שזה לא רגיל. אז בוא אני בא להגיד, בוא נסנגר על עם ישראל, על משפחת ביטון הזה. האבא הלך, היה עצבני, הוא אמר, הבן והבת הזאת, שהם הכי סעדו אותו. בגלל שהם היו בבית, עד יומו האחרון הם סעדו אותו, כי לא עלינו, הם התגרשו, היו צריכים... סעדו אותו, והוא נישל אותם מהירושה. האחים אפילו לא סיפרו להם. לפעמים אתה אומר, אתה יודע מה, אני אספר להם, באמת לא מגיע לכם, ואנחנו מוותרים לכם. אז יותר קשה, זה כואב להם פה, אפילו לא סיפרו להם. הבן הגדול לא, אמר, לא לספר להם שהם לא ידעו שאבא, כי הם סעדו אותו עד יומו האחרון. נתנו, חילקו שווה בשווה, זה אשריכם ישראל. לכן אחי ורעי, אנחנו מדברים על הפרשה הזאת. כמה שאפשר לברוח מהמחלוקת, כמה שאפשר הנושא של הוויתור, כי מה שאדם מוותר, הוא מקבל את זה חזרה בגדול. יזכנו השם שנדע תמיד ללכת בדרך התורה והמצוות, ולהשתדל לוותר עד כמה שאפשר, ואדם יקבל בגדול. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עשה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ובי חג ובעלי תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפש למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל, יתגדל, שישמע רבה. וגם עד יום הפירות ומצוות. אשמח מובנה לשערת משיחי, ויחד יחד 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 יחד